וסימנתם מזל טוב שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שזכינו שבידידנו היקר עידו, אבי הבן ונתני, מבחירי הקהילה, האנשים החשובים בקהילה, זכו להכניס את בנם בבריתו של אברהם אבינו, שבעזרת השם, השם ייתן להם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, תן להם נחת מכל יוצא חלציהם, וברכה נתונה לסבא דוד ולסבא אריה ולסבתא צ'ולה ולימור, וגם לסבא הגדול, סבא חנניה והנית, תודה רבה שיבחו נחת מכל יוצא חלציהם, בעזרת השם, ולפרנסה ושל חיים טובים וארוכים, וכן ירצנו לומר אמן. רק אגיד כמה מילים לפני הברית. נמצאים כרגע לפני הברית מילה. כידוע לכולם, זה שעת רצון מאוד גדולה. במיוחד כרגע שאנחנו נמצאים בימים לא פשוטים, ימי בין המצרים, ומחר מתחילים את תשעת הימים של חודש אב. אנחנו נמצאים בתקופה גם מאוד קשה, גם בארץ, מכל המלחמה שיש. צריכים הרבה זכויות בעם ישראל, וצריכים כולנו להתאחד ביחד. כל כך שמח לראות את כולם שמתאחדים ביחד ובאים לברית מילה. אליהו הנביא נמצא פה כרגע ליד כל אחד ואחד. אמר הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, אומר המדרש, שאליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, עזבו בעיניך את בריתי. עם ישראל כבר לא עושים ברית מילה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שאני מוריד אותך בכל ברית וברית מילה בכל העולם כולו, כדי שאתה תראה בעיניים איך שכל עם ישראל עושים ברית מילה. אמר לו אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, אבל מה אני אעשה אם יש מישהו, אם חס ושלום יש לאבי הבן עבירות? אמר לו, אני מוחל לו על כל העבירות. ומה אם יש לסנדק עבירות? אני מוחל לו גם על כל העבירות. ומה אם יש לאחד מהקהל עבירות? אמר לו, אני מוחל גם לכולם. כל מי שנמצא בברית מתחפר לו על כל העבירות, זה כמו יום כיפור. כל מי ש... לכן אסור להזמין לברית, כי מי שמזמינים אותו לברית ולא מגיע, יש עליו קפדה, איך הגעת? אתה לא מגיע לברית מילה? לכן כל אחד ואחד שנמצא פה, זה שעת רצון מאוד גדולה. עם ישראל לאורך כל הדורות שמרו על הברית מילה, שמרו על המצווה הזאת, כמו שהגמרא בשבת אומרת, מצווה שעם ישראל עשו בשמחה, נשארה איתם לדורות. 99% מהיהודים עושים ברית מילה. איך זה יכול להיות? לקחת תינוק בן 8 ימים, לא לשאול אותו שום דבר? מה הקדוש ברוך הוא רצה בברית מילה? מדוע הברית מילה כל כך חשובה? ברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ולמה דווקא עושים את הברית מילה בעבר? אז אומרים חז"ל, כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה לשים לנו חותם בבשרנו, שאר חותם בבשרנו, שאדם יזכור לכל החיים שלו, אני עבד של הקדוש ברוך הוא, אני יהודי. כל מקום שאדם הולך, יש לו סימן שהוא יהודי, לא משנה איפה הוא הולך. גם אם הוא ירד מהדרך, כל הזמן הוא יוכל לחזור. אתה הבן של מלך. וכמו שהיו פעם מסמנים, עושים סימנים בעבדים, מי שייך למי, ככה אנחנו, יש לנו סימן. ברגע שתינוק נולד יהודי, ברגע שתינוק נולד, רק בשעה שעושים לברית מילה, יורדת הנשמה היהודית לתינוק. לפני כן, אין לו נשמה יהודית. לכן אנחנו עושים את התיקון בברית יצחק בלילה שלפני כן, כי שומעים, מזיקים על התינוק. רק בשעה של הברית מילה, אז נכנסת פה הנשמה היהודית. אז יש לו כוח להבין את התורה. אז הוא נכנס לעם ישראל. למה? אומרים חז"ל, בשעה שעם ישראל יצאו ממצרים, תתרגה מידת הדין, איך יכול להיות שיצאו ממצרים? עלינו עובדי עבודה זרה, עלינו עובדי עבודה זרה. אמר הקדוש ברוך הוא, ואעבור עלייך ואלך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, בדמייך חיי. מה הכוונה? בא הקדוש ברוך הוא לראות איזה זכויות יש לעם ישראל. לא רואה שיש להם זכויות. היו שקועים במ"ט שערי טומאה. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא ציווה אותם להקריב קורבן פסח. באו למשה רבנו, אמרו לו, לא יכולים, אנחנו ערלים, כל ערל לא יאכל בו. מה עשו? לקחו את הסכין של השחיטה של קורבן פסח ומלו את עצמם. הברית מילה, הדם של המילה והדם של קורבן פסח התערבב ביחד. וזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא, ואעבור עלייך ואלך מתבוססת בדמייך,
ואומר לך, בדמי חיי, בדמי חיי, בזכות המסירות נפש האל הזאתי, שעם ישראל עשו את הברית מילה, ואדם מילה ואדם פסח התערבו ביחד, בזכות זה נגענו ממצרים. אדם שרוצה לצאת מהמצרים, אנחנו נמצאים בבין המצרים, לכולם יש קשיים, לכולם יש בעיות, אדם צריך לעשות מסירות נפש. מה אני עושה בשביל בורא עולם? איך אני מממש את הזכות הזאת שאני בתור יהודי, שגר בין הגויים, שאנחנו נבדלנו מהמצרים ונבדלנו מכל אומות העולם, בברית מילה שאנחנו יהודים. סיפר לי הרב שלי, יש לי חבר בהונג קונג, שבא אליו אדם ושאל אותו, אתה הבן של מלך? אמר לו כן. אמר לו, אני יכול לשאול אותך שאלה? על מה אתה חושב שאתה הולך ברחוב? אמר לו, למה אתה שואל? אמר לו, אני חושב על כל מיני דברים, אבל מה הבן של מלך חושב שהוא הולך ברחוב? כל אדם מאיתנו צריכים לחשוב שאנחנו גרים בין הגויים, כמה אני דואג להרגיש בן של מלך, כמה אני שומר על המסורת, שומר על שמירת השבת, שזה גם ברית בינים בינינו לבין בורא עולם, כמה אנחנו משקיעים בחינוך הילדים, כמה אני לא עוזב יום בלי להניח תפילין, לא לוותר יום אחד, לשמור על המסורת של עם ישראל, וזה הזכות שיש לנו לעם ישראל לאורך כל הדורות. ועבור עלייך וערך מתבוסס ומדמייך, שכולנו עושים מסירות נפש, וכולנו צריכים זכויות בדור הזה, במיוחד בתקופה הזאת, לחיילים שנמצאים בארץ, לחיילים שיצאו לשלום ויחזרו לשלום בעזרת השם. אנחנו כולנו צריכים זכויות, וכולנו צריכים להתחזק באחדות ובאהבה בין אחד לשני. וכתוב שמה שאדם חושב בשעה של הברית שמכניס את בנו, ככה הבן שלו זה ישפיע עליו. אם אדם חושב שהבן שלו יהיה עשיר, יכול להיות שיהיה עשיר, שיהיה צדיק, שיהיה צדיק. באותו רגע מה שהאבא חושב ומה שההורים חושבים על הילד, זה משפיע עליו במשך כל החיים. אנחנו תכף נעשה את הברית ונגיד י"ג מידות של רחמים. י"ג מידות של רחמים, מה שאדם מבקש בשעה שהתינוק בוכה, זה להתקיים, שעת רצון מאוד גדולה. לא לדבר, להגיד איתנו את י"ג מידות של רחמים וגם לבקש. אחד על פרנסה, אחד על זיווג, אחד צריך ילדים, אחד שלומיים, כל אחד לפי מה שהוא. ונזכה לראות את כולנו בעזרת השם בשמחות אצל כולם, שכולנו נתאחד ונאחד את הקהילה הזאת במניינים, בשיעורים, בעזרת השם נזכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן. אמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך.
אפילו את ריתו את החוצה את הולך פעם הכי תגיד אדוני, אדוני, אין לחלו מחנון ערך הפיים מארחס ובן נוצא חסד אלפים נוסע בו נפש על חטא ונקה אדוני, אדוני, אין לחלו מחנון ערך הפיים מארחס ובן נוצא חסד אדוני, אדוני אדוני, אדוני, אין רחום וחנון, אלף הבית אחוז באמת וחסד ערכי, נושא עבור הפשע וחטא ונקה. מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב. מזל טוב.